עכשיו הכל סגור, כל העובדים של המשלחים בבית, מאתמול. כל העובדים של המשלחים, סגרנו את השערים. לא יודע, תראה, הגשנו צו מניעה, אני מעריך מחר, יהיה בית משפט, יבטל את הפיתורים, יסיר את העיצומים וייתן לנו להידבר אותו תהליך שהיה עם הברום. דיר גלעד, תרד לעב, תפסיקו לעסוק את חיפה כימיקלים. אתם גונבים את כספי הציבור, דיר גלעד. אתה יודע שהם לא מתלהבים. הוא לא כל כך שמח לתת לחיפה כימיקלים. בכלל לא. מי? הוא לא כל כך שמח. מי? כי הוא בהמה. מאז הבוררות, שהמחיר קבע הבוררות, הם אומרים שלא כל כך משתלם להם. הם אף פעם לא שבעים, הם חזירים. אז הם מוכרים את זה בחוץ לארץ יותר, אז כואב להם. חזיר נשאר חזיר וחזיר מת חזיר. נכון. עם הגב בתחת, הכל מעניין. מחר יש דיון בבית דין לעבודה, ים המלח. אם ההנהלה מוציאה את הצווים של הפיתורים, כנראה שאנחנו נוכל לקבל אשלג, וזו הבטחה של ארמון לנקרי, המזכיר ועד עובדים מבטחה. והיה והסתיים כל הקטע הזה ויקחו את המכתבים וישתחרר אפילו במשך הסנקציות, הבטחה אישית של ארמון, שהוא מתגבר לנו את האשלג פי שתיים ממה שהוא נתן עד עכשיו.